תוכנית לימודון הוקמה מתוך מטרה להגשים חלום של הרבה הורים ישראלים כאן בהולנד. לכולם היה חסר משהו מאוד מאוד בסיסי והכרחי. הילדים שמפסידים המון מהמסורת היהודית, מהערכים הישראלים והרבה דברים אחרים שילדים בארץ כן מקבלים, כאן היה מאוד מאוד חסר. פה הם לומדות בבית ספר רגיל, ושם כן מדברים על נצרות, ופשוט חסר להם. אם זה שבת, אם זה חג שבועות, אם זה אפיית מצות בפסח, הילד מקבל קצת מושגים מה זה להיות יהודי, מה זה מסורת יהודית. כאן הם מקבלים משהו שלא יכלו לקבל אותו בשום מקום שבו הם לומדים כרגע. תוכנית ההשרה של השפה העברית, קצת ערכים, מסורת יהודית, על מנת לגבש יותר את הילדים ולתת להם יותר את ההרגשה של יהודי בהולנד. הילדים נקשרים למקום. לא יודעת, זה מין משפחה כזאת חדשה, את מרגישה בבית, משהו אחר. זה מקשר אותו יותר למשפחה ולחברים בארץ, בישראל. אני אוהבת חב"ד בגלל שהילדים נחמדים ואני רוצה ללמוד עברית, בגלל שאני באה לפה. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ד', מ', אני לומד עברית בכיף. היה לי כיף. ממש מחוסר ידע מוחלט באלף בית הגיעו למצב שמכירים את האותיות וחלק מהילדים כבר מתחילים לקרוא. בבניית התוכנית לקחנו בחשבון מספר נקודות חשובות. שמנו דגש על הלימודים, על התכנים המועברים, וניסינו להכניס כמה שיותר בזמן המועט שילדים נמצאים איתנו. ילדים מגיעים הנה ביום ראשון, היום החופשי שלהם, ובכדי שתהיה להם המוטיבציה והחשק ללמוד, חשוב מאוד שהכל ייעשה מתוך כיף והנאה. ברוך השם, לאחר שנה אני יכולים לומר שהילדים הגיעו הנה בכל שבוע, מתוך רצון ללמוד, מתוך כיף, והאווירה כולה הייתה כזו. שואלים מיום שני, מתי זה יום ראשון? אז כן. זה גם לי מאוד נעים למען האמת, הרבה הורים, ונורא נחמד. אנחנו מדי פעם קופצים ביחד, ההורים והילדים, לכל מיני מקומות נחמדים. עושה לי טוב, עושה לי טוב, וגם לא. זה פשוט תענוג לראות את הבנות שלי גדלות כמו שאני רוצה שהן יגדלו. אנחנו קוראים לכולכם להשתתף ולהצטרף אלינו לשנה הבאה, שנת לימודון. תוכנית ההשרה לילדים ללימודי עברית ויהדות. הצטרפו אלינו.